אותו בלב המדבר, יפה שקיעת שמש ללב עצוב. אחד הקטעים הנפלאים מתוך הנסיך הקטן הוא זה בו מסביר השועל לנסיך הקטן מדוע הוא מוכן להתקשר למישהו למרות שבסוף מגיעה הפרידה. אני נזכר בגלל עין הזהב אשר לשיבולים, אומר השועל. קראי את הקטע שוב ואל תבכי. שמרי על עצמך כדי שנוכל לשוב ולפטפט ולצחוק אחרי שכל זה ייגמר. באהבה מכל הלב, דני. וליבו הקטן כפה כקרח. כשמיהרנו לבית החולים ביילינסון, פחדתי שלא אספיק להגיע לשם ותיוולד בדרך. מיהרת לצאת לאוויר העולם הזה. בדרך כלל היית איתי, לא נחפז. רק פעמיים בחייך מיהרת, להיוולד ולמות. היית רגיש מאוד לכבודו של הזולת, ולא יכולת לסבול שפגעו במישהו. לא פעם כשהייתי יוצאת לבקש מהילדים ששיחקו בגינה שלא יפריעו, לא נתת לי לדבר אליהם, כי חששת שמא לא ישמעו לי ויענו לי לא יפה. ואז תעשו עימי חסד קטן, כתבו נא מהר לכל אמותינו. היית חניך בתנועה המאוחדת, ואחר כך גם הדרכת. כשהיית מספר סיפורים לחניכים, הייתי שוכחת את עצמי ומאזינה לדבריך, ממש כמו ילדי כיתה ו' שהדרכנו. את הסיפורים והמשחקים היית שולף מהשרוול כלאחר יד. פגשתי אותו בלב המדבר, בסיפוק רב הוחלט לציין לשבח מיוחד את בנכם. מצבו בלימודים, בחברה, בהופעתו האישית, נמצא בולט משכמו ומעלה, משאר חבריו. היית מוכשר במידה בלתי רגילה, שקול כמבוגר, אהוב בעצם הופעתך, ועם כל אלה נכבה אל הכלים. ים המוות הכחול בלט ינוע, וממעלה ננה קטנה תשות. אהבת לטייל, עיניים פקוחות היו לך וראית הכל. רצית להכיר כל פינה במולדת, ובכל הזדמנות יצאת לטייל. וכל קו בחול יפה חרוט. היה לך יחס מיוחד למצדה, והיית ממש נרגש כשדרכת על האבנים הקדומות. באחד מטיולנו למקום הבאת אותי לפינה נסתרת. הסרת בעדינות שכבה של אפר, והראית לי תבליט של ספינה. ואבק מחניק יעוף ברור, אך אין גדי לא תיבל בקמש, בישלות גוון ירוק וחום. הצטרפת לגרעין נחל, ואחרי הטירונות התלבטת קשות בין יציאה לקורס מקים לבין יציאה לשנת הכשרה עם הגרעין. הצלחתי לשכנע אותך לצאת להכשרה, ואמרתי לך שלקורס מקים תוכל להגיע גם באימון המתקדם. בפעם הראשונה זו הייתה הרגשה נהדרת לעוף. חלומם של אלפי אנשים באלפי דורות מאז ימי איקרוס מתגשם. אחרי זה כאילו מישהו תופס בדשי הצווארון ומרים אותי כלפי מעלה. המצנח נפתח. הלב מלא הרגשה נפלאה. אני חי ומעופף באוויר. אין גדי, אין גדי, בחיופי יופה בכל הום, והלב יהדר ויחמור, והלב יהדר ויחמור. בכנרת ואחר כך בעין גדי התמסרת לענף התמרים. אהבת את העבודה הקשה, והרחבת את השכלתך המקצועית בתחום. כשהיית ילד ושאלו אותך מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול, אמרת בביטחון, עיקר משורר. נחל הרוגות זה הידוע. ניסיתי לקבוע עיתים לתורה. כרגע למשל, אני קורא 4 ספרים. את בשר ורוח, ככה, אסטרטגיה של גישה עקיפה, מעניין מאוד, ספר המטעים, כנ"ל, וכמובן, בקצב די איטי אמנם, את מתמטיקה למיליון.
הקשר בינינו קיבל גושפנקה רשמית במתת תמרים בלילה האחרון לשהותנו בכנרת. בחופשה שהתחילה למחרת נסענו לאילת, אבל כל אחד עם מישהו אחר, כדי לא לקלקל לחברים תוכניות שנקבעו קודם לכן. עזרת לחבריך בפתרון בעיות מתמטיות, כאשר הם למדו לבחינות, בשמחה וללא התנסות. נשב בחוץ, כל כך יפה, יפה הליל. בלימודיך בבית הספר התיכון ובאוניברסיטה, פנית למקצועות הריאליים. האומנם ריאליסטן היית? מי ששמע אותך מדבר על נוסחאות מתמטיות, מי שראה אותך מתלבט במציאת פתרונות והסקת מסקנות בבעיות סבוכות במתמטיקה או בפיזיקה, מעלה השערות ומבטלן, יכול להבין שירת מספרים מהי. באיזו אהבה, התלהבות ודבקות עסקת בכל אלה. ואל תשאל על מה נפשי רוגשת. ניסינו בקיץ בסוף השנה השנייה ללימודינו, ויצאנו לטיול באירופה. ההתלבטות אם להמשיך למכון ויצמן או לפנות לחינוך כהוריך נדחתה לאחרי לימודי המאסטר. להתבונן בכוכבים, להתבונן ולזמר. תקופת ההמתנה שלפני מלחמת ששת הימים החלה. בשבת אחר הצהריים ראינו אותך בפעם האחרונה. באנו לבקר אותך במקום בו חניתם, ואתה צחקת והתבדחת כרגיל. עמדת לקבל חופשה ולבוא הביתה. ביום ראשון חיכינו לך, אך לא הגעת. חופשתך התבטלה, המלחמה פרצה. אין בליבי עלה על אותו חייל לוחם הרובץ בפחד רע מול הזר מול קוסם. ישבנו ליד מקלט הרדיו ובכינו מהתרגשות. ירושלים העתיקה נכבשה. אמרתי, הורגים והורגים. איני חושבת שדני יוכל להרוג מישהו. לא ידעתי אז, כי כבר לא תהרוג איש. ב6 ביוני, בשעות הבוקר המוקדמות, נפל דני בירושלים, בסמטת הדמים מול שער שכם שבחומת העיר העתיקה. אין בליבי עלה על אותו חייל לוחם. תמיד חשבתי אם אכזבתי אותך, או אם היית מתבייש בי. רציתי להיות טוב כמוך, ושכולם יאהבו אותי. רציתי לעשות המון דברים, אבל השם לא נתן לי. הייתה לי מחויבות לא לבייש את הפירמה. אתה לא יודע איזה רף השארת מאחוריך. אף פעם לא דיברנו על זה, אבל אני בטוח שגם בשביל 3 האחיות שלי, אתה הגדרת מה טוב ומה רע. אני מסתכל על המשפחה שלי, על האנשים הכי חשובים לי בעולם, על אלה שאני באמת אוהב מכל הלב, ויודע שהרבה ממה שהם, זה בעצם אתה. תמיד זה היה ככה. היה לנו את אמא, את אבא ואת דני. בלי שידעת, היה לך חלק חשוב במה שהפך אותנו למה שאנחנו היום. בדבר אחד טעית, דני. אין הזהב אשר לשיבולים, אין בה כדי לנחם. ועל קיהו וחברה ירו פגז אשר פגענו אשר